היה הילד הרע של הטניס, הוא תמיד אמר, מה שנקרא, by all means necessary. אני רוצה להשיג את הניצחון, ולא מעניין אותי כל המסביב, הוא בעצמו הכיר בזה, הנה מה שהיה לו לומר על התקופה ההיא. I liked being the villain, I did. And especially in my younger years, when it didn't matter if I had to fight my opponent and the umpire and the linesman and the fans, and getting criticized because I wasn't friendly and I wasn't a guy that was friends with everybody that I played against and taking them out to dinner and all that. I mean, if that's all part of this whatever, why they don't like me or whatever. Really? הוא תמיד חי בדיסוננס הזה בין הטניסאי האיש הרע לבין הטניסאי הגדול שאת היכולות המקצועיות שלו כולם מאוד מאוד העריכו. מה שלא מסתדר כאן, או לא אמור להסתדר כאן, אמרתי, מהתור הזהב של סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, אנחנו מדברים על ה-US Open של שנת 1991. ככה שיש כאן איזשהו טוויסט בסיפור הזה. בואו תראו מה המצב של ג'ון מקנרו הגדול ב-1991. מדובר בטניסאי שהוא בשלהי הקריירה שלו, אפשר לומר, מקום 174 בעולם. קונורס, כן, מה אמרתי? מקנרו, מתנצל. מאזן ב-1991, 9-9, לא מאזן של מישהו גדול במיוחד. 1983 היה הגרנדסלאם האחרון שלו, כלומר 2,906 ימים חלפו מאז שהוא סיים את הגרנדסלאם האחרון שהוא זכה בו והתחיל את אליפות ארצות הברית של 1991. כמובן בווילד קארד הוא בן 39 ב-US Open הזה, כאשר הגיל הממוצע של הטופ 10 הוא 24. כלומר, אמור להיות כאן סיפור של סבא חביב שמשחק משחק... סיבוב, שניים במידה טוב, הוא קיבל כרטיס חופשי. כמובן כרטיס חופשי, מופע נוסטלגי, לא יותר מזה. בואו נתחיל עם הטורניר של US Open 1991, זה התחיל עם המפגש בסיבוב הראשון עם פט מקנרו, אח של מישהו לא ג'ים קונורס, אח של שחקן מצוין בזכות עצמו, וראו את זה בתחילת המשחק, מקנרו כבר הוביל בשתי מערכות, קהל התחיל לעזור. זו נקודת מפנה לא רק של המשחק, אלא של הטורניר כולו. כי כאן, אחרי פיגור 0-3 במערכה השלישית, חוזר ל-3-1, לאט לאט קונורס מתחיל לצבור מומנטום במשחק הזה, והקהל מתחיל לחזור. קהל שכבר עזב, חוזר, העולם הזה, המגרש מתמלא, נכנס לתוך השעות הקטנות של הלילה, ואף אחד לא הולך הביתה. רוצים לראות איך המשחק הזה של ג'ימי קונורס מסתיים. אני מזכיר, הוא בן 39, פט מקנרו בן 25, קונורס מצליח לחזור מפיגור של שתי מערכות למערכה רביעית, הולכים למערכה חמישית, אמצע הלילה, איש מבוגר, אמרו אוקיי, משחק נחמד הוא נתן, איכשהו מגיע לנט פוינט, איכשהו מנצח את המשחק הזה. פה, בארצות הברית, מתחיל להיות איזשהו באז. תראו את האיש הזה בין ה-39, מול שחקן טניס מצוין בגיל 25, חוזר מפיגור של שתי מערכות, ומנצח ל5 מערכות. לאט לאט יותר אנשים התחילו לראות אותו בסיבוב השני. הוא פוגש מייקל שופרס, גם שחקן לא רע בכלל, אבל אותו פשוט מטאטא מהמגרש ב3 מערכות, ואתם יכולים לראות ככל שהמשחקים מתקדמים, גם הקהל מתמלא ויותר ויותר. קרל נובצ'ק, מדורג 10 בטורניר, מעיף אותו בסיבוב השלישי. ג'ימי קונורס, בגיל 39, פתאום חוזר לכושר של 15 שנה קודם לכן, 20 שנה קודם לכן, ואז מגיע משחק שמינית הגמר. שבמשחק שמינית הגמר הוא פוגש שחקן בשם קריקסטין, קריקסטין, שהיה הבטחה מאוד מאוד גדולה בטניס, על שיער ארוך ועליל הבנות, ואומרים פה אולי ייגמר הסיפור של ג'ימי קונורס, כי קריקסטין גם צעיר ממנו, גם שחקן מבטיח בפני עצמו, גם ראיתם ביתרון מערכה, אבל גם כאן קונורס לאט לאט מתחיל לחזור, כאן הקהל כבר כמובן באטרף, מצליח איכשהו קונורס לקחת את המערכה השנייה בשובר שוויון דרמטי מהם כמותו, והסיפור הזה לאט לאט מתחיל להתגלגל, כמובן הקהל כבר לגמרי בתוך זה, וקריקסטין המסכן, שהיה רגיל להיות הבייבי פייס, זה שכולם אוהבים לאהוב, פתאום נהיה האיש הרע, כי כולם רוצים שג'ימי קונורס ימשיך. פתאום כל ארצות הברית מדברת עליו, מערכה השלישית הוא מפסיד 1-6, 6-1 לקריקסטין במערכה השלישית, איכשהו, בשארית כוחותיו, מצליח לקחת את המערכה הרביעית, כאן אתם יכולים לתאר לעצמכם שהיה טירוף מוחלט ב-US Open, ואיכשהו, כאן כבר 5-3 לקריקסטין, כלומר הוא מגיש לניצחון במשחק מערכה חמישית, האיש שידוע שמעולם, כמעט לא הפסיד מערכות חמישיות, נקרא לזה ככה, איכשהו קונורס מצליח לשבור חזרה, לצמק ל5-4, פיצים כבר מספר בדיעבד שכאן הוא כבר לא היה שם. הקהל היה נגדו, הוא משחק נגד אגדה שפתאום חוזרת משום מקום בגיל 39 נגדו, הוא כבר לא יודע מה קורה איתו, וקונורס לא אכפת לו. הוא ממשיך לשחק את הטניס הנפלא שלו, הולכים לשובר שוויון במערכה החמישית, בשמינית הגמר הזאת של ה-US Open כמובן, לאחר 4 שעות של משחק, לקונורס לא אכפת. הוא מנצח את המשחק הזה, בשמינית הגמר, האיש הזה שאמור לשחק סיבוב 2 פתאום מגיע לרבע גמר ה-US Open. עכשיו, זה כמו תסמונת אחרי מכבי, אוקיי? המשחק שאחרי השמינית. אז רואים פה הוא ייפול.
עכשיו, הנקודה הזאת, קונורס כמובן רחוק מאיתנו, היא הנקודה שאולי מייצגת את המשחק הזה, או את הטורניר הזה של ג'ימי קונורס, יותר מכל נקודה אחרת. הוא פשוט לא מוותר, לא, אחרי לא, אחרי לא, אחרי לא, נקודה פסיכית, שאותה, בסופו של דבר, כפי שתראו מיד, ג'ימי קונורס לוקח. גם את רבע הגמר הזה, ג'ימי קונורס מצליח לנצח, משחק כאן נגד עוד טניסאי מצוין, ההולנדי פול הארוס, שגם מהשמות הגדולים של תחילת שנות ה-90, ג'ימי קונורס בחצי הגמר, משום מקום. בשבילית הגמר, הוא פוגש את ג'ים קורייר. עכשיו, לפני כן אמרו, כשהמסע הזה של קונורס התחיל, שאם יש שחקן אחד שיכול לעצור אותו זה קורייר. שקונורס יקווה שקורייר ייפול איפשהו בדרך. וקונורס אמר לפני המשחק, זה המבחן שלי. לצערנו הרב, כאוהבי ספורט, את המבחן הזה הוא כבר לא עבר, כל הכוח נגמר, וקורייר שהיה צעיר ממנו, אולי בתקופה הזאת גם היה טוב ממנו, מצליח לנצח את המשחק הזה, 6-3, 6-3, 6-2, שם סוף לסיפור של ג'ימי קונורס ב-US Open, עד היום הריצה הזאת שלו הופכת את הטורניר הזה לאחד הגדולים בהיסטוריה. הכי חשוב, היא נתנה לקונורס את שירת הברבור שלו. שאלו אותו בדיעבד על הטורניר הזה, ההוראה הגדול האחרון של ג'ימי קונורס, איך הוא מסכם את זה, הנה מה שהיה לו לומר. I didn't want to be told to walk away. I had to tell myself to walk away. I started on my terms and I ended on my terms and I lived my whole career through that. ניר קפלן, תודה רבה.